לו הייתי איש עשיר, אז הייתי נפתה, אבל דיבי בם. כל היום הייתי בידי בם, היידל ליטל דיידל איש עשיר. הייתי אז בונה לי בית מאבן, בית נאה עם גג אדום, 3 שורות מדרגות על יד הקיר, ובאחת רק עולים, בשנייה רק יודעים, השלישית לא תוביל לשום מקום, רק שידעו שזה ביתו של דביר. ואז אוכל סוף סוף בבית המדרש לשבת ללמוד, לשבת סוף סוף על יד כותל המזרח, להתפלל ולהתפלפל קצת על רש"י עם תלמידי החכמים, וזה יהיה חלום נפלא כל כך. לו הייתי רוטשילד, יחד דיבי בם, כל היום הייתי בם, לו הייתי איש עשיר.